יש לו רגישים טוב, שהכל בסדר. מה שאני רוצה, כמו שאמרתי לכם ביום אתמול בעצם, רק להגיד יורי שעוד אתמול. אתמול, על ה... על ה... יש לנו בעצם עוד דבר וחצי לעשות, כבר דיברנו על איך בפועל ניגש ברמה הטכנית לחישוב של אינטגרל מסוים, והזכרנו שימוש למשפט היסודי, כלומר שימוש במשפט היסודי שבעצם מאפשר לי החלק הראשון שמאפשר לי לגזור אינטגרל, ואז אני יכול לעשות כל מה שנגזרת דורשת גם על אינטגרל, אם אנחנו הדגמנו ככה בכל זמן יתאים לנו איך אני מוצא קיצור למשל לפונקציות, אפשר לדבר על גבולות עם לוקטל, אפשר לדבר על מציאת משני, כאן ערף, כל מה שנגזרת דורשת, מה שראיתם בהרצאה אתמול ראיתם, מה שיהיה בתרגול תראו. אני רוצה להמשיך את זה, וכמו שאמרתי, לדבר על השימושים הגיאומטריים של אינטגרל, אבל בואו נשאיר את זה להמשך, כמה שנספיק גם היום, ביום ראשון. ביום ראשון שוב, אני אקבור את כל הפעימות של אינטגרל מסוים, אולי נתחיל את הנושא הבא, לא רוצה לתת לנו אבל נראה. אני כן רוצה לדבר עכשיו פה על יכולת לחשב סכומי רימן בדיעבד. אני ארשום שנייה עד שורה או שניים, תראו למה אני מתכוון, אז תזכורת. אם f קטן היא פונקציה אינטגרבילית בקטע בין a ל-b ו-f גדול היא כתובה שלה, אז האינטגרל בין a ל-b של f זה f גדול ב-b פחות f גדול ב-a. אבל, קודם כל אני רוצה אולי להעיר שאני מזכיר מה עשינו אתמול, את המשפט בפועל הוכחנו במקרה טיפה יותר כללי, במקרה יותר פרטי, סליחה, שבו הפונקציה f קטן היא רציפה, אבל את זה כן הערנו גם על לוח אחר במשפט, ומתחתנו עם הפונקציה לוח אחר פרטי, פונקציה אינטגרבילית, אז מה שלה, אז אינטגרל, f גדול, פחות גדול, שוב, קדמה לשבע, האינטגרל שלנו מצד שני היה מוגדר כגבול של סכומי רימן, כן? מצד שני, אם יש לנו סדרת חלוקות של הקטע AB ב-CM סדרה של בחירת נקודות כאשר פרמטר חלוקה שואף לאפס, כאשר n שואף לאינסוף, אנחנו יודעים שהגבול של סכום רימן אם הייתה נקודות ברגיל, x, c, זה, i רץ מ-1 עד n, fci כפול דלתא xi הוא גם האינטגרל. מה שאנחנו עושים עם הגבולים, עם הסכומים האלה, זה היה להגדיר את המושג של האינטגרל, שרצינו שזה יחשב שטח, לכן זה בעצם, כמו שאמרנו, מתאים לחישובי שטחים, ועשינו דוגמה בהרצאה 4 עם x בריבוע, אבל בפועל אנחנו לא רוצים לחשב ככה את האינטגרל, ממש מדהים, לעבוד עם הסכומים האלה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד זה שאפשר להסתכל על זה בכיוון ההפוך. עכשיו אפשר להסתכל על האינטגרל כעל משהו שאנחנו יודעים לחשב, ולהיעזר באמצעות באינטגרל כדי לחשב איזשהו גבול כזה. כלומר, כעת, ואני כבר אצמצם את השאלה למשהו יותר קונקרטי, כעת, בהינתן גבול של סכום שאנו רוצים לחשב, למשל, סתם את הדוגמה, נניח שרוצה לחשב את הגבול של הסכום הבא, n רץ לאינסוף של i רץ מ-1 עד n, בואו נעשה i חלקי n, זה מה שאני רוצה,
I חלקי N סינוס של I חלקי N. משהו כזה כאילו. אחד חלקי N, סינוס אחד חלקי N, ועוד שתיים חלקי N, סינוס שתיים חלקי N. אפשר לנסות לחפש גבול, אפשר לנסות לחפש פונקציה ב-P ו-C, כך שהגבול הזה יהיה שווה לאינטגרל. אפשר לנסות לנשק, לנסות לחפש. אפשר לנסות לחפש F ו-PN ו-CN כך שהסכום הזה יהיה סכום רימן שלהם ואז הגבול שלו שווה לאינטגרל. כלומר, לנסות להציג את הגבול הזה כסכום רימן ואז לדעת לחשב את הגבול שלו, לדעת לחשב את הגבול שלו באמצעות האינטגרל. הבעיה היא ברמה הטכנית זה מאוד כללי. אם אנחנו נגיד סכום לחפש גם F וגם C וגם P, אז מה אנחנו בכל זאת רוצים לצפות מכם שתנסו לנסות, כמו שאוהבים להגיד, לא כל קטע בעולם ולא כל P ולא לכל C. בואו נצטמצם למקרה שגם נגענו בו בסיפור של ה-X בריבוע, כן, הדברים כלליים מדי. בואו בשביל הדוגמה, לא רק כמובן הקטעים אחרים, חלופות אחרות וכן הלאה, בשביל הדוגמה, בואו נצטמצם לקטע 0 עד 1 עם סדרת החלוקות של 1 חלקי n, 2 חלקי n, שוב ראינו אותה בהרצאה 4 כשעשינו את זה בידי את האינטגרל שם של x בריבוע עם החלוקות 0, 1 חלקי n, 2 חלקי n וכיוצא בזה עד שמגיעים בסוף ל-1 שזה n חלקי n ובחירת נקודות cn אותו דבר בלי הקצה הראשון אבל הבחירה תהיה בלי הקצה ימני של הקטע ובחירות נקודות CN של 1 חלקי N, 2 חלקי N וכיוצא בזה, שוב פעם, עד שמגיעים ל-1. F אני לא בוחר, F זה כאילו מה שלא מעשים מה דרום לכם, אבל בזמן הייתי צריך מכם אולי לדעת ולמצוא. היו שעות כאלה מבחנים משנים עברו, כמו שאתם יודעים עליכם, רואים את המילה מבחנים, זה טוב. שוב, אני יודע לחשב את האינטגרל, אבל אני גם יודע שהוא מוגדר לזה. עד עכשיו הכיוון שלי היה, בוא נחשב את הסכום ונמצא את האינטגרל. עכשיו הכיוון שלי הפוך. עכשיו אני יודע את האינטגרל, אני יכול לחשוב עליו כעל, אותו אני מכיר, בוא ננסה לחשב אותו באמצעותו. אבל זה לא מדי כללי, זה לא מדי אותיות. לא מדי בחירה, לא מדי חופש. קשה לעבוד ככה. אז אני אצטמצם. במקרה הבא, 0 עד 1, כל הדברים האלו, וכל הדברים האלה. איך נראה סכום רימן תחת התנאים האלו של F ו-P ו-C של אחת אותם? גם סכום רימן הוא מהצורה הבאה, I רץ מ-1 עד N של F של I חלקי N, כאילו הנקודות של C, כפול אורך הקטע. של אורך הקטע, בהנחה שאני לא ממציא, זה 1 חלקי N. בוא נצא מהצבע אחר, אפקטים, אפקטים. איזה צבע אתם רוצים? ופה היה אחד על הסגול. זה כאילו ה-F של CI וזה כאילו האורך של קטע בחלוקה הזאת. מרחק בין נקודות הוא 1 חלקי N. מה בעצם אנחנו יודעים לומר? אם באמת F אינטגרבילית שוב, כמו שראינו, זו דרישה מאוד לא גורשת, בפועל רגע רציפות, זירות, זה די obvious. אם F אינטגרבילית, אני יודע להגיד שהגבול של זה, אחרי זה, אחד חלקי N, אם בא לכם להוציא החוצה אפשר, הוא לא קשור לסכום שרציה I, כל שיהיה. אחד חלקי N, כפול ה-F של I חלקי N, שווה לאינטגרל של הפונקציה. מה בעצם השורה התחתונה? זאת
צריך לרשום אותם, נעשה את זה בפה. בואו זה למעלה. כמובן לא מייד בי, מ-0 עד 1, כי צטטתי לקטע ספציפי. 0 עד 1. בשורה התחתונה, גם שיותר טכני של תרגול, אבל אני עצמי נגעתי לזה פה. מאמין שביום ראשון, הכל אחד יש את תרגול הבא של תרגול מספר 4. אז יגרור בזה. בשורה התחתונה, של כל קטע בחלוקה, כן. המרחק בין כל שני נקודות סמוכות, נכון? בשורה התחתונה, אם אנחנו מקבלים לחשב גבול של סכום, שימו לב, זה לא לחשב סכום של טור או משהו כזה, משהו טיפה יותר טריקי. הרי פה, ככל שאין משתנה, זה לא רק שמתפסים איברים, אלא כל אחד מהאיברים עצמם משתנה, אם אין שווה 2, המכנה הוא 2, אין שווה 3. יש לי 3 מחוברים שהמכנה שלהם הוא 3, אין שווה 4, 4 מחוברים שהמכנה שלהם הוא 4. ועל זו הדרך, זה משהו יותר טריקי. נוגעים איזה טיפה בקוסבים כאחד, עושים משהו כזה עם סנדוויץ' לחסום סכומים. פה אנחנו מקבלים שיטה קצת יותר אפקטיבית, כמובן שלא תעבור לחסום סכום בעולם. שאלות שמקבלים הן שאלות שאפשר לפתור כמו תמיד בזמן סביר. אם מקבלים לחשב גבול של סכום, ננסה לנציח מה שנקרא, פונקציה F, כמובן אינטגרבילית, עכשיו את זה בסוגריים, זה יהיה די ברור. אינטגרבילית בקטע 0-1, כך שהסכום יהיה מהצורה כפי שרשמנו לשם, I רץ מ-1 עד N, I חלקי N, 1 חלקי N, סליחה, F של I חלקי N, אתה בסדר? יהיה מהצורה הזאת, ואז הגבול שווה לאינטגרל של F. ואני כמובן רוצה לעשות דוגמה, כל החפירה הכללית הזאת, לא תחזיק מים, אני לא מבין. אז למשל, בגבול הבא, שמעתיק פה כמה שניות, ואז נרשום את מה שאני רוצה בפועל לחשב. ויש לזה בראש ויש לנו מחצי דברים שזה יסתדר. בואו נחשב את הגבול הבא. N רץ לאינסוף, הסכום של I רץ ל-1 עד N, של, בהנחה שאני לא ממציא, N חלקי N בריבוע ועוד I בריבוע. עכשיו תחשבו, צבע אחר, איך נראים האיברים של הסדרה הזאת? כאילו האיבר הראשון בסדרה, זה 1 חלקי, 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע, האיבר השני זה 2 חלקי, 2 בריבוע ועוד 1 בריבוע ועוד 2 חלקי, 2 בריבוע ועוד 2 בריבוע, האיבר השלישי זה משהו עם 3 כזה, טוב, זה לא סתם, אנחנו מוסיפים עוד איברים על איברים קיימים, אלא כל אחד מהאיברים הוא בעצמו עם מחוברים שונים לגמרי, כל פעם ה-N הוא אחר, זה כאילו האיבר השלישי בסדרה הזאת. לחשב גבול של דבר כזה, מאוד הידע היחסית העשיר שלנו, צברנו כל מיני דברים, לא בקל, אבל זה לא כזה מובן מאליו. אפשר לחפש פה סנדוויצ'ים, בסדר? זה אולי הייתה דוגמה בקורס הקודם, שאני לא... אני לא יודע למה פתחתי את זה ככה? לא פתחתי, זה דוגמה לשלושת האיברים הראשונים, זה כאילו האיבר הראשון של הסיגנום, כשאין הוא אחד. אם היינו אחד, לא, שוב, זה מחשב את הגבול של הסדרה הזאת. פה רשמתי שלושת האיברים הראשונים בסדרה הזאת.
מי הדבר הזה שוב? זאת היא הסדרה, נכון? לא, זה לא טור, זה כבר רעיון. זה AN, בסדר? חשבו את הגבול של AN שואפת לאינסוף, בואו נרשום את זה ככה, אולי זה יותר ברור. כאשר AN זה הדבר הזה. זה AN. זה כמו הססקת, לא? אז שוב, לא. כי בכל שלב, זה לא שעל האיבר הקודם אני מוסיף את האיבר הנוכחי. זה דברים אחרים כל פעם. זה A1. הרי זה סיגמה שרץ עד ל-N שווה 1. זה 1 עוד 1, יש לי איבר 1. זה A2. פה I רץ מ-1 עד 2, אבל ה-N הוא 2 כל הזמן, מי שרץ זה ה-I, זה זה. אוקיי, זה A3. ואז מה שאני אומר זה, שוב, זה לא הסיטואציה של טור. בטור, על אותו איבר אתה מוסיף עוד 1, ועל שני אתה מוסיף עוד 3. פה זה כל הדברים האחרים. אני רוצה לחשב הדבר הזה, בהנחה ששוב, זה ממש נכון, בואו נעשה את זה ביחד ונראה נצליח. אני רוצה לחשב לאן זה שואף. פה יש לי חצי, פה יש לי יודע מה, פה יש לי כאילו לי יודע מה. לאן זה מתכנס הדבר הזה, אם בכלל? המטרה היא שוב, כמו שרשמנו פה, המטרה היא כמו שרשמנו פה, למצוא פונקציה F, שוב, אינטגרבילית זה התגישה של המשפט, אבל אני לא רואה סיבה של למצוא פונקציה שהיא לא אינטגרבילית, למצוא פונקציה F, כך שהסכום יהיה תואר ככה, בתור 1 חלקי N, כפול F של I חלקי N. ואז, לפי מה שהסברנו, מה שקודם על אינטגרלים, במשפט שאנחנו יכולים לרשום שהיא שווה לאינטגרל, ואינטגרל יחשב מאיפה זה גדול. השאלה היא איך נתאר ככה את הסכום שלנו, איך נצליח לתאר את הסכום מהצורה הזאת, 1 חלקי N כפול F של I חלקי N. זה הרעיון. אז שוב, המטרה היא, למצוא F כך שהסכום שקיבלנו כאן I רץ מ-1 עד N של N חלקי N בריבוע פלס I בריבוע שווה לסכום, כפי שרשמנו פה בלוח מימין, כפי שהוא אמור לבוא, 1 חלקי N כפול F של I חלקי N. זה לא קשור לדוגמה עם הסין. לא, לא, דוגמה אחרת. אמרתי סתם, שיהיה לנו את האינדיקציה למה אני רוצה לעשות. בסדר, אבל עכשיו כל מה שאתם רוצים, וזו דוגמה שאני רוצה לגשת אליה במקום. ושוב, עכשיו את זה מהראש שלי, אני מקווה שהדברים יסתדרו בזמן הזה. זאת המטרה, למצוא, כן. לכפול ב... אתה רוצה להסביר לי מה לעשות? לכפול ב... אני מסכים, קודם כל אני רוצה שיצא לי החוצה את ה-B, ושהסכום יהיה רגע. שאלה כמובן מה ה-F, אבל כבר נגיע. אבל שוב, אני רוצה שכולנו נהיה באותו הקו, כאן אנחנו מבינים על איך אנחנו רוצים להגיע, אנחנו רוצים ליצור פונקציה F, ככה שהסכום שאנחנו רוצים לחשב ייראה בתצורה הזאת, שמתאימה ל... סכום רימן עם חלוקה וזה כמו שרשמנו פה ואז אם אכן נמצא F כזאת לפי כל מה שהסברנו אפשר לומר שהגבול של הסכום הוא שווה לאינטגרל של הפונקציה בין 0 לבין 1. בואו נראה איך אנחנו מצליחים לעשות את זה. קודם כל כמו שאמרו פה יפה, השלב הראשון יחסית ברור, אני רוצה שיצא החוצה 1 חלקי N. אחרי זה למצוא פעם, זה טיפה יותר טריקי, בואו נראה את המציאה לעשות את זה. אז אם כן, בואו ניגש למלאכה עצמה. אני רוצה לחשב את הזה, n בריבוע ועוד i בריבוע, אז אני אוציא החוצה n כדי שיהיה לי את ה-1 חלקי n, יש לי פה n בריבוע. אתה פה עלי כפול או משהו? שיהיה נורמלי? 1 חלקי n כפול n בריבוע חלקי n בריבוע ועוד i בריבוע. שוב, אני מוציא במערכות מלאכותית את ה-1 חלקי n הזה, כי ככה הסכום רוצה, 1 חלקי n כפול ה-f של ה-in. עכשיו אני רוצה שיצא לי איזשהו ביטוי של in שאני אוכל להתייחס אליו כאילו פונקציה, מה אתה מציע לעשות? בוא נציג כאילו גורם מפתח או משהו כזה, ומהמונה ומהמכנה n בריבוע, שהוא מטרה היא שיהיה לי ביטוי של in. אני אוכל לקרוא לביטוי הזה f? אה, אתה חושב את האינטגרל שלו, תקווה שגם האינטגרל יהיה סביר, גם זה עוד יהיה חישוב אינטגרלי, זה גם במובן מאליו, אבל זה כנראה בעיה עדיפה לחשב גבול של סכום. אם אני מאשר לתרגם את זה מאחד לשני, אז אנחנו נעשה את הפעולה הבאה. בואו נוציא גורם משותף n בריבוע במכנה,
כלומר, משהו כזה, n בריבוע כפול, 1 ועוד i בריבוע חלקי n בריבוע, ואז את n בריבוע אני יכול לצמצם ולקבל 1 חלקי n כפול 1 חלקי 1 ועוד i חלקי n, כל זה בריבוע. ופחות מי שחשוב לי שנסכים על האלגברה, על איך הוצאתי, איך חילקתי וקיבלתי, אני חושב שנסכים על המטרה. המטרה היא להעביר 1 חלקי n כפול איזשהו ביטוי של i חלקי n, זה מה שהצלחתי לעשות. קיבלתי פה איזשהו ביטוי של i חלקי n, זו בעצם ה-f שלי. כך, ה-f שלי זה ה-1 חלקי n, 1 ועוד i חלקי n, כל זה בריבוע. כי אם אני רוצה לחשוב על האינטגרל באופן כללי, על f של x, זה בעצם 1 חלקי n, 1 ועוד x בריבוע. כי אני רוצה לעשות אינטגרל, נכון, ואחרות אחרת זה אפשר, בסדר, לא, אינטגרל. לא הבנתי למה אין, זה כאילו, קצת x. שוב, זה עוד שמחר זה יסמן את המשתנה של אינטגרל, אפשר לעשות בינתיים או משהו כזה. לא, זה לא הבנתי את הקשר בין i חלקיהם, וזה שפתאום זה יכול להיות כאילו. לא, שוב, זה לא יכול, אני רוצה לבחור, שוב, אני פה יוזם, אני מפחד ממני, כמו תמיד. אני רוצה למצוא פונקציה שהסכום שלי יראה ככה. אז הפונקציה צריכה בנקודות i חלקי n להיות שווה לזה, כדי שיהיה לי 1 חלקי n כפול f של i. אז מה תהיה הפונקציה בו בלי, במקום i אני אציב x, מה יקרה ל-i n פה? תעבור ל-x. כך, נבחר את הפונקציה fx שווה, זה כבר עשיתי בגרספוריה מראש, אני אינטגרל של הטנגנס, אבל בואו נשאר את הפונקציה עצמה, 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע, ואז לפי מה שהסברנו, את הגבול של הסכום שלי, limit n שואף לאינסוף, i רץ מ-1 עד n של n חלקי n בריבוע ועוד i בריבוע, ששוב זה לא לצערנו סכום חלקי, זה לא המשחקים של טורים, זה משהו אחר, כמו שהסברנו פה עם הרב הסגול. הצלחנו להציג את הסכום באופן הבא, בתור 1 חלקי n כפול 1 חלקי 1 ועוד i חלקי n, כל זה בריבוע. לדבר הזה קראתי f של in, המשפט שלנו אומר, עכשיו רשמנו פה במיוחד, עדיין רשמנו קצת, לתכלס זה האינטגרל של f מ-0 עד 1. שוב, מתוך תקווה, א', זה לא צריך לבוא, זה יקרה, הפונקציה תהיה אינטגרבילית, לא יהיה פה משהו מוזר מזה, ואז המשפט אשר עובד. אבל מתוך תקווה שהפונקציה f הזאת היא פונקציה שיחסית, כמובן הכל יחסי, קל לחשב לה את האינטגרל. ואם הפונקציה שלי בשורה התחתונה היא 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע, ארכאי מסכים. אני יכול לחשב את האינטגרל, 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע, אז באמת הטנגנס, כפי שסימנו גם אתמול, בין הנקודות 0 ו-1, טוב, ארק טנגנס של 1 זה פאי חלקי 4 וארק טנגנס של 0 זה 0. תראה, א', אני מאמין שנתיר מחשבה ומבחן. מצד שני, אם לא זוכרים את זה, אז אני לא יודע, כנראה שלא רצו, אני אגיד לך את זה אחרת. תלמדו במבחן כמו שצריך ונראה אתכם לא זוכרים את זה. תנסו לא לזכור, אני אוהב את זה. בסך הכל בשורה התחתונה שהוא ציון של פאי חלקי 4, בשורה התחתונה, הגבול הפעולה שלנו, גבול של סכום, יוצא בסופו של תהליך פאי חלקי 4. שוב, את התהליך תיארנו פה בלוח המימים בקצרה. אני מחפש פונקציה, כך שאת הסכום שלי אני אוכל להציג בתור 1 חלקי n כפול f של i חלקי n.
ואז הגבול של הסכום יהיה האינטגרל של אותה פונקציה מ-0 עד 1. מה זה מ-0 עד 1? אז אמרתי, אפשר כאילו לדבר על כל קטע וכל סדירת חלוקות וכל בחירת נקודות. זה כללי מדי. אני לא מצפה מכם ולא מעצמי. ולא מעצמי, בינתן סתם סכום להבין מה הפונקציה, מה הקטע, מה סדירת החלוקות ומה הבחירת נקודות. זה יותר מדי. אז אנחנו מצמצמים פה, מצמצמים את הדיון, בחירת השאלות ש... נשאל את עצמנו, אולי אני צריך מכם גם לענות, שיעורי בית אולי אפילו בוחן סלש מוכן, לא, בעצם אין בוחן אבקוס, נכון? מה דורון אמר? לא זוכר. נראה לי שלא, תודה רבה. אמר לי שאני ככה, אומר לי אנחנו כבר מכוונים מראש לקטע 0-1, ולבחירת הנקודות בסדרת החלוקות של תנות את זה, את ה... אחת לכן ו-IN בתור הדלתא ו-CI אתם צריכים לשאול את הדלתא אתם תראו איזה פונקציה F לקיים את זה ש-F של I חלקן וכולי אחת חלקן יתאר בדיוק לסכום שלו אז דורש 2, 3, 4 וכולי חלקן בגלל אתם רוצים את האחת חלקן הפונקציה להגיד מעצמת אבל שוב זה קצת פחות קריטי אבל אתם יותר סגור עליו, סגור עליי, דיור את הדברים אני כבר אלא על המשחק שסיפרנו על למצוא את הפונקציה F שתתאר את הסכום כפי שאנחנו רוצים בו אני הסתכלתי על קטע אחר, לא היה יצא לי מספר השאלה היא כזאת, אתה מקבל סכום נתון האם היית יכול להציג אותו בתור סכום רימן של פונקציה אחרת בקטע אחר? חלוקה אחרת, נקרא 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 לא, אבל כן, קטע שונה אולי לא, אולי כן, יכול להיות הרי יש הרבה אינטגרלים של תוצאה של מפייטל גארו כל שבקטע אחר, כאילו אתה חושב לסכום את זה בתור חלוקה אחרת בקטע אחר אם זה היה לא אחרת ופונקציה אחרת, אני גם לא יודעת אבל אני אומר, זה יותר מדי לחשוב עליו גם לי, גם לי אנחנו גם לי, בטח שלכם לכן אני אומר, אנחנו מבחינת השאלות מצטמצמים פה, דוגמה שצריתי לפחות, כן? לקטע 0-1 עם בחירת הנקודות וסדרת החלוקות שנותנות את זה אתה צריך למצוא את ה-F בסדר? שוב, אם עכשיו אמרנו את זה ככה בהרצאה ויעשו דוגמה בתרגול אפשר גם, תמיד בית אולי לעשות קטע 0-2, לא יודע, טיפה לשנות אבל לא עכשיו משהו בתגובה לגמרי, אחרי לגמרי. טיפה לשנות, וגם זה אני לא חושב שזה שאני אקריא. זמן רץ שנהנים. יש לי מישהו מעזרו שאלות, באמת שמעו אותי. שאלתם שומעים אותי, אבל זה על המחשב, אני לא יודע אם שמעו אותי גם בכיתה. יש לי מישהו מעזרו, רוצה לומר משהו, חברים? טוב, שמעו אתכם תהיו לי בריאים. יום ראשון, אני כל כך שורה וכל לי בסדר. אני כמו שאמרתי,